נוסן הווי לכם, לב לדעס ועיניים לרס ואוזניים לשמע. אוזניים לשמוע, תוכניות השמע לתלמידי התמימים מבית אתו אוילומי. ופתאום נחשפתי לנון א' נון בייס. לא, אני הייתי ילד בנון א' נון בייס, אבל לתוכן של נון א' נון בייס, לשיחות של נון א' נון בייס, לא הייתי מודע אליהם. ונחשפתי לזה, ופתאום התחלתי לחשוב, אולי משיח כבר הגיע. חשבתי לעצמי, אולי משיח כבר הגיע. ואנחנו חיים באיזה פנטזיה שמשיח לא הגיע, אז רק דמיין, אבל באמת משיח. ההכרה הזאת היא שפתאום לחשוב, לעלות על הדעת בכלל שכבר הגאולה הגיעה, שאנחנו כבר בגאולה, זה קורה בזכות לימוד ענייני גאולה ומשיח. שולם עליכם לכלל תלמידי התמימים מכל ישיבות תמחת ניהול לובביץ' ברחבי ארץ הקודש והעולם כולו. אנחנו מתחילים כעת תוכנית נוספת מסדרת תוכניות השם האוזניים לשמוע, תוכנית שספוגה וחדורה ורוח של התקשרות איתנה לרב מלך המשיח שליטה ולעניינו העיקרי לעובי למויס המשיח. בין העניינים העיקריים בהבאת הגאולה האמיתית והשלמה עומדת לה הדרך הישרה להבאת הגאולה, לימוד ענייני גאולה ומשיח, עליה עורר הרב מלך המשיח מיד אחרי שיחת כ"ח ניסן בשבת פרשת תזריע מצורף, ולאחר מכן בשיחות נוספות עד כדי האמירה המיוחדת בשבת פרשת וייצא תשנ"ב שהעניין של לימוד ענייני גאולה ומשיח הוא כבר מנהג ישראל שהולך ומתפשט יותר ויותר. אנחנו נרצה בתוכנית הזאת להבין ולרדת לעומקם של דברים, להבין את מהות לימוד ענייני גאולה ומשיח על מנת לחיות משיח, על מנת להבין משיח, לרדת לעומקם של דברים ולהבין עד כמה הלימוד הזה חשוב ואיזה צורה, באיזה אופן עלינו לגשת ללימוד ענייני גאולה ומשיח. נשוחח בתוכנית הזאת עם הרב יוסף יצחק סגל, משפיע ראשי בישיבה הקטנה בנוף הגליל, אודות מהות לימוד העניין של גאולה ומשיח והכרחיות הלימוד אצל כל תומים באשר הוא. מתחילים כעת את התוכנית עם הרב סגל. שולם עליכם לכלל תלמידי התמימים, מתחילים כעת את התוכנית המיוחדת, תוכנית אוזניים לשמוע, מספר 11 עם הרב סגל. שולם עליכם הרב סגל. עליכם שולם, חיים לחיים, חי אדוננו, מורנו ורבנו לך המשיח לעולם ועד. לחיים ולברוכה. בעזרת השם שהדברים יפעלו את פעולתם. אז אנחנו נמצאים עכשיו בעצם ברגעים מיוחדים, רגעים שנמצאים על סף הגאולה, ימויס המשיח, וכל אחד מאיתנו רוצה לדעת מה הדרכים העיקריות שבהם הוא צריך להתעסק בזמן הזה, וללא ספק אחד מהדברים הכי בולטים והכי עיקריים זה העניין של לימוד ענייני גאולה ומשיח. כל תום שנכנס לישיבה מדברים על זה, המשפיעים מעוררים על זה, אבל הרבה פעמים חסר בעיקר, חסר בהסבר היסודי, בתשתית, עד כמה חשוב העניין של לימוד ענייני גאולה ומשיח. אז בשביל להבין את זה אנחנו דבר ראשון נרצה לשוחח על העניין הזה, על העניינים העיקריים והצדדיים שלו על מנת להבין את הנושא. ואולי נתחיל פשוט מעיקר הדברים בעצם, מאיפה הכל התחיל, מאיפה הכוח הזה, המבצע של לימוד ענייני גאולה ומשיח, מאיפה הוא נבע, ואז אולי נבין עד כמה, מה החשיבות ומה המהות שלו. זה בעצם כ"ח ניסן תשנ"א, כולם יודעים, כוח ניסן תשנ"א, השיחה הידועה, שמעתי פעם מהרב ישעיה ברוין, הרב של גרונייץ, שהוא היה בחור בישיבת אוהל תירא, והגיעה הודעה שהרבי חוזר מהאוהל, והוא בא למשגיח, רב מנדל מרוזוב, והוא אמר לו שהוא צריך ללכת להתפלל למנחה בסמסמנט עם הרבי, אבל לא היה אישור באמצע הסדר לצאת למנחה עם הרבי. רק עם מנחה בזמנה ב3:15 אפשר להתפלל מנחה עם הרבי, מנחה באמצע הסדר גירסה, ב6 או משהו כזה, אי אפשר לצאת למנחה. אבל הוא אמר לו, זה כנראה כבר היה חסיד הסרב, היה שעה אולי 8, אני לא יודע איזה שעה בדיוק זה היה, הוא אמר לו אני צריך להתפלל למנחה, וכבר היה שקיעה, אז אני רק עם הרבי יכול להתפלל. אז אמר לו טוב, אתה יכול לצאת. ואז הוא יצא על הסמנטי, ושאר הבחורים נשארו בישיבה, לא היה אישור לצאת. אבל פתאום שהתחיל שיחה, אז כולם היו רצים. מה זה האישור? כולם היו רצים לסמנטי. אז הוא אמר שעד שהוא הגיע לסמנטי, ועד שהוא התחיל תפילה, אז כבר שהוא היה באמצע מעריב, הרב התחיל את השיחה, אז הוא עצר באמצע מעריב, לפני השכיבנו, והוא שמע את השיחה. הוא אומר, השיחה הייתה כזאת מרעישה, שאחרי השיחה, הוא שכח בכלל שהיה באמצע מעריב לפני זה, וכולם רצו שהוא יתחיל להם, יחזור להם את ההתחלה של השיחה. בקיצור, שיחה הידועה של כ"ח ניסן, עשו כל אשר ביכולתכם, כולם יודעים את העוצמה של השיחה הזאת, היא התביעה הגדולה של לעשות הכל כדי להביא את המשיח.
אנשים מיד שאלו את עצמם, מה הרב רוצה בפועל ממש? מה זה אומר? עשו כל אשר ביכולתכם. אוקיי, אבל מה זה אומר? ואלו הרבה דברים, והציעו כל מיני דברים, ועשו כינוסים, והיה הרבה שטורים שהתחיל אז, כידוע מפורסם, התחיל של החתמת רבנים על קבלת המלכות, אבל אחד הדברים שהיה, שהרבא בשבוע וחצי, אחר כך שבת פרשת תזריע מצורע, הרבא דיבר על חשיבות העניין של מלכות שבתפארת, שזה העניין של לימוד ענייני גאולה ומשיח. שהרבא התבטא שם, על פי הפרקי אבות של פרק שני, שהדרך הישרה, הקלה והמהירה מכל דרכי התורה, להביא את הגאולה האמיתית והשלמה, זה על ידי לימוד ענייני גאולה ומשיח. שכן היה לזה איזשהו תקדים, התמימים כן הוציאו איזשהו חוברת של מרי מקמס בענייני משיח, אבל עדיין הרב לא דיבר על זה. כן, הרב ציין, בשיחה הרב ציין שאפשר למצוא את העניינים שמדוברים בענייני גאולה ומשיח, לדוגמה במרי מקמס וכולי, שזה היה אחרי שהיה התערותא דלתתא של תמימים. זה התחיל מהתמימים בעצם. אם מדברים על התערותא דלתתא, אז גם ברמב"ם היה התערותא דלתתא של התמימים במרוקו, לגמור את כל הרמב"ם בשנה אחת, ובמבצע תפילין היה התערותא דלתתא של מישהו פה בארץ, לעשות הליך תפילין ליהודים. רואים שבהרבה מבצועים היה התערותא דלתתא של אנשים, ואחר כך התחיל המבצע של הרב. כך גם בלימוד ענייני גאולה ומשיח. גם בענייני גאולה ומשיח, אז אולי כבר היה אנשים שמתחילים להבין שאם הרב רוצה חופכי ניסן לעשו כל אשר ביכולתכם, אז יש פה עניין של כוח בלימוד, אבל המבצע של לימוד ענייני גאולה ומשיח התחיל בשבת פרשת תזריע מצורע, ווביר תשנ"א. היה יהודי חסיד שקראו לו הרב חיים גוטניק, שהוא חיים גוטניק מאוסטרליה, שהוא היה יהודי מיוחד, חסיד לא קונבנציונלי, חסיד לא רגיל. יש חסידים שהם חסידים על פי הצורה הרגילה של תומכי תמימים וכו'. יש חסידים שהם כאלה, אנשים של הרבי, אנשים מסוג אחר קצת, אנשים של הרבי. מחוץ לשבלונה. כן, כן. וזאת אומרת, בסגנון שלהם אולי לפעמים יותר נראים כמו לפעמים ליטאים קצת, או פוילישרס או כאלה, אבל בעצם יש להם איזה קשר מיוחד עם הרבי. היה כמה אנשים כאלה, הרב יולס הוא אחד כזה לדוגמה. ואחד כזה זה הרב גוטניק, שהיה לו קשר מיוחד עם הרבי. לדוגמה, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא היה אצל הרבי ביחידס, והוא דיבר עם הרבי על הגאולה בצורה מאוד מאוד ממשית. הוא שאל את הרבי איך יתקיים היוקוף כל ישראל. והרבי אמר לו שזה יכול להיות על ידי שלוחים, זה לא חייב שהוא בעצמו ילך. זאת אומרת, ממש מילים שרק למישהו מאוד מאוד קרוב. הוא של אב ובן כזה. מישהו שמאוד מאוד, כן, זה גם מישהו שמאוד קרוב, וגם מישהו שמגיע ממקום מאוד נקי, מאוד אכפתי, לא מקום של פוליטיקה, לא מקום של שיהיה לי מה להגיד לכולם, מקום באמת ככה שאכפת לו שמשיח יבוא, אכפת לו שהרבי יתגלה. אז הוא כתב מכתב לרבי, בתשנ"א, מכתב ארוך, יש את הצילום של המכתב הזה, מכתב ארוך, ממש זכיתי במשך השנים, שכל מיני מסרים שהרבי רצה להעביר לכולם, הרבי העביר דרכי, עניינים וזה, והוא כותב שם, אולי אני אבוא במיוחד מאוסטרליה, והרבי יקבל אותי ליחידס, אפילו שזה כבר לא מקובל היום, אבל שהרבי יקבל אותי ליחידס, ויגיד לי מה הרבי רוצה, וככה מכתב מאוד מאוד ארוך, ורגשי, ועמוק, מתחנן. כאילו להבין את העניין של חופכי ניסן, פשוט שהרבי יגיד לו מה הדרך. שהרבי יגיד, מה עושים, אז מה צריך לעשות? הרבי ענה תשובה מאוד קצרה, התשובה הייתה, שאני לא זוכר שאת המילים מדויקות, אבל הנקודה של התשובה הייתה, שכבר אמרתי כמה פעמים, ולדוגמה יעיין בשיחה של השבת האחרונה. ואם אנחנו לוקחים מה שהיה בשיחה של השבת האחרונה, אחד הנקודות המרכזיות שכל אחד עולה לו בראש, מה זה תזריע מצורע תשנ"א, זה ענייני גאולה ומשיח. בעצם הרבי כיוון אותו לנקודה הזאת של לימוד ענייני גאולה ומשיח. בעצם הרבי בא ואומר לרב גוטניק, עשו כל אשר ביכולתכם, מתחיל מלימוד ענייני גאולה ומשיח. פה זה מתחיל, ללמוד ענייני גאולה ומשיח. ומשם המבצע רק הולך ומוסיף. וכמו שרואים, באמת רואים שהרבי התחיל את זה מאז. מה הרבי התחיל? הרבי התחיל לדבר כל שבוע בדבר מלכוס ענייני גאולה ומשיח. העניין שהזמן גרומה, פרשס אמור, שהרבי לא דיבר בכלל על פרשת השבוע ולא על רש"י ולא על שום דבר חוץ מגאולה ומשיח. זאת אומרת, בנוסף להוראה של הרבי ללמוד ענייני גאולה ומשיח, הרבי פשוט מראה לנו דוגמה מה זה לימוד גאולה ומשיח, שהשיחות מלאות בדובר זה. נכון, יש אומרים שראו את הרבי נוסע לאוהל עם רמב"ם, לא רמב"ם של הזמן, אלא רמב"ם של הלכות מלוכים. אם מזכירים את הרמב"ם הלכות מלוכים, דבר מעניין, ראיתי ביטוי שהרבי התבטא למישהו, לאיזה רב שהגיע אליו ליחידס, אני לא זוכר עכשיו מי זה, אבל הרבי אמר לו, הרבי התבטא
אני לא כזה בקיא ברמב"ם, אבל את ההלכות האלה, הלכות מלוכים, כבר למדתי ישר והפוך. ככה הרב אומר, ביטוי שהרב אומר לאיזה אדמו"ר ביחיד עזרא. את ההלכות האלה כבר למדתי ישר והפוך. הרב אמר לו את זה בקשר לעניין של ציונות, יכול להיות שזה אדמו"ר מסדיגורה. אבל שהרב אומר, אני לא כזה בקיא ברמב"ם, הרב לא כזה בקיא ברמב"ם, כן? אבל הרב הרי לא אומר משהו לא נכון, נכון? זאת אומרת, מה הרב בא ואומר לנו? שהבקיאות של הרב ברמב"ם, בכל הרמב"ם כולו, היא לא מגיע כלל ללימוד ישר והפוך של הלכות מלוכים. כמה חשוב לעיין בלימוד בענייני גאולה ומשיח. כמה אצל הרב נוגע כל פרט בהלכות מלוכים בכזאת רמה שזה עיון אחר לגמרי מכל הרמב"ם כולו. עכשיו לאחרונה יצא ספר של דבר מלכוס עיוני וביאורים בהלכות מלוכים, רואים את העושר בכל אין מילה שהרב לא דיבר ולא ביאר בצורה כל כך עמוקה ומורחבת. ובעצם נחזור לנו לאלף נ"ב, ואז הרב מדבר עוד ועוד על ההוראה ללמוד ענייני גאולה ומשיח, וגם מראה לנו עד ויצא נ"ב שהרב כבר אומר שזה מנהג ישראל שהולך ומתפשט ללמוד ענייני גאולה ומשיח. כן. האמת היא שבשיחה הזו של תזריע מצעירו, אז הרב דיבר על זה שזה הדרך להביא את הגאולה. אבל בהמשך, בפרשת בולוק, הרב דיבר על זה שעל ידי הלימוד ענייני גאולה ומשיח, לא רק מביאים את הגאולה, אלא גם מתחילים לחיות גאולה. וזה באמת נושא מאוד מעניין, ננסה לשנייה להיכנס אליו. למה הרב כל כך כוכנס, בפרט אחרי השיחה של כ"ח ניסן, דווקא בלימוד ענייני גאולה ומשיח? אם המבצע הוא עשו כל שבכל לכם לאהוב עם משיח, אז היה יכול להיות התעסקות כללית בענייני גאולה ומשיח, בהפצה בענייני משיח. מה פתאום החשיבות, ההתמקדות הזאת דווקא בלימוד? מה הייחודיות כאן? האמת היא שהתשובה זה חב"ד מונט פנימייס. חב"ד טובת פנימיות. רואים לאורך כל הדרך, מאדמו"ר הזקן, אם ניקח את הסיפור ששאל אותו רב אורך עם מז'יבוז' למה היית צריך את כל המאסר הזה, יכלת להעביר את היד על המצח ובזה לפתור את כל הבעיה של המאסר, הרב אדמו"ר הזקן לא רוצה את זה, כי חב"ד הכל זה עניין של פנימיוס. מה פירוש פנימיוס? הפירוש שהדבר חדור בך, והדבר הכי פנימי שיכול להיות לבן אדם, זה דבר שהוא הבין אותו היטב. יש דבר שנקרא הודעה ויש הבנה. מבואר בחסידות שהודעה פירושו, אני שמעתי משהו ממישהו, ואני מאמין שכל מה שהוא אומר זה אמת, ואני חוזר על דבריו. אומר לנו הרב רייץ ומיימר, זה לא נקרא הבנה, זה נקרא הודעה. אני מודה. וזה טוב, כי צריך להודות בכל מה שהתורה אומרת, בכל מה שהרב אומר, צריך להודות בזה, צריך לדעת שזה אמת. אבל זה עדיין לא נקרא מצוות ההבנה של התורה. ההבנה של תורה זה שהדבר יושב אצלי, שאני מבין אותו היטב, שאני מבין את הדבר מכל צדדיו, שאני יכול לחזור אותו לאנשים אחרים, בצורה של, אני אומר את זה במילים שלי, לא רק לדקלם מה שכתוב בשיחות. וזה באמת עניין שאז העניין הוא באמת פנימי אצלי. זה בעצם אפשר לומר ההבדל בין חגת לחב"ד, הבעל שם טוב, אלתר רבי. בעצם הקדוש ברוך הוא נתבע שיהיה לו דירה בתחתונים. הוא לא רק יתבע שיהיה לו דירה בתחתונים, הוא יתבע שאנחנו התחתונים נעשה לו את הדירה. ואם כל עבודת השם זה כי יש רבי שהוא מנחית עלינו את הדברים מלמעלה למטה, זה לא אנחנו עשינו את זה. וחב"ד רוצה לא צדיק באמונתו יחיה, לצדיק באמונתו יחיה, שאנחנו מעצמנו נעבוד, וזה נקרא זאת הקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים, שאנחנו פה מלמטה עובדים, והכל מתחיל מלימוד והבנה והשגה. לכן כל החסידות לקחת את העניינים הכי אלוקיים, הכי נעלים, הכי למעלה משכל, ולהחדיר אותם בשכל, שכמו שחסידות אומרת, שאפילו שכל של נפש הבהמית יכול להבין אותם. בעצם מה שאלתר רבי התחיל אז בתוף קל"ב להביא את חב"ד לפנימיות דווקא לידי לימוד, והעמית על רבי עם רחב הסנור וכל אחרי זה הרבי בעצם הצדק שחיבר את הכל בא לקחת את האלוקות, את הקדוש ברוך הוא, את האור אינסוף, ולהחדיר את זה אצלנו למטה, ואז בעצם מגיע הרבי וגם נותן לנו כמובן תחסידות לזה, אבל כאילו מגיע שלב שהעניין הזה צריך להתבטא בעניין משיח גופה, מה שבעצם לא היה אז. אם בעצם משיח בכלל זה אלוקות, זה גילוי אלוקות בעולם, וכדי לרצות משיח צריך ללמוד חסידות, כי צריך לרצות אלוקות, אבל זה עדיין האלוקות בצורה המופשטת שלה, זה עוד לא מחובר
עם התחומים ההלכתיים של משיח, והסדר הגעתו, ופעולותיו, והגדרותיו. ומה שקורה בעיון עיגול המשיח, כמובן, במאמורים ולקוטי סיכס שלו, כמו שהרבי התבטא, ללמוד התורה של נשיא דורנו, מאמורים ולקוטי סיכס שלו, שפתאום העניינים הכי אינסופיים, הכי אלוקיים, מתחברים עם העניינים הכי הלכתיים, והכי גדרים, ועניינים, זאת אומרת, זה הכי דירו בסחטוינים. שמצד אחד, כמו שהרבי רש"ב אמר, שכל העניין של תומכי תמימים זה שילמדו חסידס כמו ניגלה, ושבלימוד הניגלה יאיר האור של חסידס. שלומדים לקוטי סיכס, לומדים חסידס כמו ניגלה. לומדים בעצם עניינים אלוקיים, אבל הם מתלבשים בשפה של ניגלה, בשפה של הלוכה, בשפה של דיוקים, בשפה רמב"ם. כן, בשפה שאפשר לחזור את זה אפילו למסנגד. כאילו שגם אחד שלא למד אף פעם חסידס, באים ואומרים לו, שמע, יש רמב"ם, ורמב"ם הזה מוקשה, יש שאלה כזאת וזה, ומזה מגיעים איתו לעניינים הכי אלוקיים, הוא מתפעל כי הוא תופס את הדברים במושגים שלו, זה השיא של הדירו בסחטוינים. זה בעצם בלימוד עניין עיגול המשיח, כל עוד לא הגענו לשם, לא הגענו למיצוי של ההתאמתות בעניין עיגול המשיח בעצם. בעצם יכול להיות דקלום עניין עיגול המשיח, ולימוד עניין עיגול המשיח. דקלום זה חוזרים על מה שאמרו. מה ששמעתי מהרבי אני חוזר, זה דבר יפה. שגם לזה יש מקום. זה שלב ראשון, זה לחזור את מה שהרבי אומר. אבל שלב שני זה לא להסתפק בלחזור לחזור כמו תוכי, אלא להבין, הבנה אמיתית, יסודית. מה זה בעצם נותן לי בצורה ממוקדת יותר? גם שאני מחובר לעניין בצורה מושלמת, וגם כשאני יכול להעביר את זה לעולם בצורה אמיתית יותר? אספר אפיזודה קטנה, מסרתי שיעור גאולה ומשיח לאנשים מקורבים. למדנו לקוטי סיכס, שיחה, מדברת רמב"ם. נגמר השיעור, ואחד המקורבים אומר, אבל איפה משיח? איפה המשיח בסוף? מה עם המשיח? מה הכוונה? הוא למד פה בעיון ענייני משיח הגאולה, ופתאום נהיה לו צעקה, אבל איפה משיח? זה הרבי אמר בכ"ח ניסן, שגם שצועקים אדמוסאי, זה רק מפני הציווי ולא צועקים באמת. איך נצעק באמת? כשנלמד עניין עיגול המשיח, זה יהיה נוגע לנו, אז נתחיל לצעוק באמת. כל זמן שאנחנו לא מבינים מה זה, אז ממילא איך נצעק באמת? יש את הסיפור מרבי אברהם כהן, שאחרי שיצאה השיחה של בולוק, בחלק י"ח, זה יצא בתש"מ כמדומני, אז הוא כל כך התלהב מזה, חלק חי. אני חושב שזה שחלק חי, כן. אבל הליקוט יצא בתש"מ, ואז הוא אמר שעד עכשיו אף אחד לא האמין במשיח. למה? כי לא ידעו מה זה משיח. מה שיח להתווכח אם אתה מאמין או לא מאמין במשהו שאתה לא יודע מהו. הוא אמר עכשיו, כשאתה יודע מה זה משיח, עכשיו אתה יכול להתחיל להאמין בזה. הוא אמר שמי שלא למד את השיחה הזאת, הוא קרקפת בעניין של משיח. ואומנם השיחה הזאת מסבירה מה זה משיח על פי רמב"ם. אבל יש שיחות אחרות שמסבירות על פי חסידס, ויש שיחות שמסבירות על פי פשט. כל הדרונים. יש עוד הרבה עניינים שמסבירים לנו מה זה משיח, מה זה משיח. רוצה משיח, אבל מה זה משיח? ברגע שאתה מבין מה אתה רוצה, אז יש לך רצון יותר חזק להגיע לזה. יצא לי לראות התפרסם סרט של הביט הנפלאות, היה שם, ראיינו איזה בחור בתקופת ג' תמוז תשנ"ד, ראיינו אותו, והוא מדבר מאוד חזק, שהרבי יבריא, והרבי יקום, ואנחנו נחזור ל-70, ואז שואלים אותו, ומה יקרה ברגע שזה? פתאום רואים הבחור מתבלבל, הוא לא יודע מה קורה, הוא לא יודע מה לענות, כאילו, כי אולי אצל הרבה אנשים באותה תקופה, עוד לא היה כל כך את העניין של הלימוד הפנימי שיהיה גאולה ומשיח, עסקו בעניין, הרבי הוא משיח, ואנחנו מפרסמים שהרבי משיח, הכל טוב, זה מצוין, אבל זה היה אמונה במקיף, אבל עדיין היה חסר. לא היה מספיק זמן נפשית וטכנית להגיע ללימוד מעמיק. כן, יש כמויות החומר שיש היום, רק יצוין, לא היה ספר דבר מלכוס, לא היה כזה ספר בכלל. כן. מי שלא ידע יידיש, לא היה לו איך ללמוד חוץ מחוברות, ספר הסיכס הוא חצי יידיש, חצי לשון הקודש, ההתוועדויות עוד לא יצא לאור, והיה חוברות שיוצאות כל שבוע, לא היה אפילו איך ללמוד דבר מלכוס בצורה מסודרת. אז זאת אומרת, הרבה דברים בטח שלא סוגיות ארוחות בגאולה ומשיח. לא היה את החידושים בורים מן גאולה ומשיח, כל הספרים האלה, כל הסכת גאולה ומשיח, כל יצא אחר כך. מורים, גרסקיידש. כן.
אז בעצם... התשובה שלו בעצם מראה על שהדבר עדיין לא חדר לפנימי בצורה כן, מושלמת. זה היה אמונה במקיף מאוד חזק, במקיף מאוד מאוד חזק. רואים את הברנד. כן, מקיף מאוד חזק, אבל היה חסר את הפנימיות. חסר פנימיות, שפנימיות קורית על ידי לימוד, שלומדים משהו, חיים אותו בצורה פנימית. אם מדברים על זה ככה, אני לא יודע אם זה נעים ככה לשאול, אבל אתה יכול להעיד על עצמך, היה לך רגעים כאלו, אתה יכול לדבר בתור בחור, איך שזה היה אצלך, אחרי ג' תמוז, או בקבוצה, או באיזשהו שלב בחיים, שראית את השוני שבין אי לימוד לבין אחרי לימוד, בפועל? אני נחשפתי לשיחות הדבר מלכוס, כשהגעתי לישיבה גדולה בצפת. למדתי בישיבה קטנה בלוד. זה אומר בתופשין סמך. בתשנ"ט, סמך, כן. אוקיי. למדתי בישיבה קטנה בלוד, היה שיעורי גאולה ומשיח כאלה בליל שבת, שהיה מטה משיח שארגן, אבל זה לא היה לימוד, לגמרי, זה לא היה לימוד של ממש. והגעתי לצפת, ואני התחלתי ללמוד דבר מלכוס, ופתאום נחשפתי לנ"א בייס. לא, אני הייתי ילד בנ"א בייס, אבל לתוכן של נ"א בייס, לשיחות של נ"א בייס, לא הייתי מודע אליהם. ונחשפתי לזה, ופתאום התחלתי לחשוב, אולי משיח כבר הגיע. חשבתי לעצמי, אולי משיח כבר הגיע. ואנחנו חיים באיזה פנטזיה שמשיח לא הגיע, אז רק דמיין, אבל באמת משיח. ואני זוכר ששאלתי אנשי צוות, ואמרו לי את העניין של השיחה של תסודר. של תסודר, וי"א פודר, שהרבא דיבר, שנשתות גאולה אמיתית והשלמים בפשטוס, שאנחנו צריכים גאולה שרואים אותה בעיניים, ולא רק גאולה אבל ההכרה הזאת היא שפתאום לחשוב, לעלות על הדעת בכלל שכבר הגאולה הגיעה, שאנחנו כבר בגאולה, זה קורה בזכות לימוד ענייני גאולה ומשיח. זה סחף אותך למקום אולי אפילו קיצוני, אבל זה סחף. כן. סחף בפנימיות. אני יכול לספר עוד משהו מעניין. הייתי בשליחות, בתור בחור הייתי בשליחות, אחרי קבוצה, הייתי בשליחות בהודו. איפה? בדלי, ניו דלי, הודו. זה היה תשס"ד. היה שם איזה אברך ספרדי שהגיע. והוא שאל אותי, מה זה שאתם לא אוכלים סעודה שלישית? מה זה סעודה שלישית? חיים לכל סעודה שלישית? איך אתם לא אוכלים סעודה שלישית? אני פתחתי לקוטי שיחות, פרשת בשלח, הבאתי לו, אמרתי לו, קח תלמד בבקשה, זה כתוב פה. הוא ישב למד. יהודי תורני, כאילו, מבין את העניין. כן. אחרי שהוא למד את זה, הוא שאל אותי, תגיד לי, יש לכם משהו כזה גם על מה שאתם אומרים על משיח? אז הבאתי לו את קונטרס בייס רבינו, אבל האמת שהנושא של משיח הוא הרבה יותר מקיף. סעודה שלישית, שיחה אחת למדת... כמו שינה בסוכה, חלק קופץ, כאילו... שיחות תאומות, שתי השיחות האלה. אבל גאולה משיח זה כבר הרבה, זה כבר לא על רגל אחת, זה בייס רבינו, וזה שופטים נ"א, וזה כל הדבר מלכוס, וזה הרבה חידושים. כן, יש פה הרבה, זה לא ברגע אחד, אי אפשר על רגל אחת. אבל ודאי שבן אדם שיכול לשמוע ממך, והוא יכול גם להודות לך שאתה צודק. נניח סיפרת לו סיפורי מופתים על הרבא, והוא כתב לרבי באגרות קודש, והוא ראה נס ומופת, ומאז הוא מאמין שהרבא משיח. אבל כדי שזה יהיה פנימי אצלו, אתה צריך ללמד אותו גאולה ומשיח. כאילו לא יקעקע את זה, זה בעצם דווקא על ידי הבנה בשכל. נכון. אגב, באמת מעניין, עד כמה, אם מדברים כבר על בתי חב"ד, ומקורבים, והטמאים הרבה מסתובבים בימי שישי אצל מקורבים, אם באמת מקורב מוכן לשבת, ללמוד ככה שעה בעניון משיח, איזה שיחה היית מציע ללמוד, חלק חי, הכי קדושים, מה אפשר לתפוס אותו ככה מצד החב"ד שבעניין על ההתחלה? זה מאוד משתנה. הרבא כותב להתחיל עם מקורבים שרגילים לתורת המוסר, להתחיל איתם מגרס התשובה, וכאלה שרגילים לתורת החקירה, להתחיל איתם שער הייחוד והאמונה. זאת אומרת, מאיפה להתחיל זה מאוד משתנה מי הבן אדם, איזה סגנון. יכול להיות שהוא בן אדם ברמה נמוכה יותר, צריכים לדבר אותו שיחה על חזרת הנבואה כמו שהיה בימי הרמב"ם וזה, ויכול להיות שהוא בן אדם ככה תורני שצריכים להתחיל איתו מאיזה עד. כן, אז זה מאוד משתנה, ויש אחד שחסידס יותר מדבר אליו, איתו דווקא צריכים להתחיל ממאמורים. זה מאוד משתנה מכל אחד. אבל הנקודה המרכזית היא, שכשאני מגיע ללמד אותו, אני כבר אהיה חדור בחומר. שאני לא עכשיו פעם ראשונה מכיר את החומר, אז אני כבר למדתי את השיחה, ואני יודע מה כתוב פה, ואני יודע לענות לו תשובות לשאלות, והוא רואה שאני באמת רציני בסיפור הזה.
זה באמת מעניין, בתוך זה גופה, אם אנחנו מדברים על לימוד ענייני גאולה ומשיח ועל העניין של זה, אז כשמסתכלים בתזריע מצר, כאילו אפשר אפילו ללמוד סנהדרין, אפשר ללמוד סוף סייטה, אפשר ללמוד רמב"ם, עכשיו ברוך השם יש הרבה ליקוטים, אפשר ללמוד זוהר, חידו, יש מלא אברבנאל, ישות משיחו, האגרות הרמב"ן, יש לנו מלא, מה הייחודיות שכמו שהרב מאיר בשיחה של תזריע מצר, בפרט במאמורים וליקוטי סיכס של נוסי דיירנו, בעצם אם מדברים על המהות של לחיות משיח, עד כמה כאילו ההתמקדות הזאת דווקא בתורת הרבי היא זו שמביאה אותנו לשם? פעם נסעתי במטוס, בהשגחה פרטית, טסתי לרב, בהשגחה פרטית, ישבתי ליד הרב גולדברג עם מגדל העמק. ולמדנו ביחד, קוטי סיכס לפרשס אמויר, לחג הסוכות, הוא הביא אותו הפרשס של אמויר, זה כל השיחות של סוכס נמצאים שם. זה באמצע סוכס, זה לקראת סוכס. והוא אמר כזה, הוא התבטא ביטוי כזה, הוא אמר, אין תורה יפה בעולם כמו הליקוטי סיכס. אין משהו שכתוב בצורה כל כך ברורה ונהירה כמו הליקוטי סיכס. יש לנו את המאמורים של כל הרבים, אבל המאמורים שכתובים בשפה שלנו, בצורה הכי מדברת אלינו, זה המאמורים של הרבי, זה השיחות של הרבי, זה אפשר דבר ראשון להבין את זה בפשטות, הרבי הוא נשיא דורנו, הוא רואה ראיה מהמנה שלנו, נכון? אז הרבי מדבר איתנו בשפה שאנחנו צריכים לשמוע, זה דבר ראשון. דבר שני, מהרמב"ם והרס"ג וכל הראשונים והאחרונים עד הרבים וכל הרבים התכלית, השלמות של הכל, זה הרבי. אז ברור שאם אני רוצה עניין לגאולה ומשיח בצורה הכי משמעותית שלהם, זה הרבי. יש עוד דבר, יש סוגיות שיש בהם צדדים לכאן ולכאן. הרבי מכריע, הרבי פוסק, נכון? אני יכול למצוא איזה זוהר, וכתוב שם שעוד מעט תהיה גוג ומגוג, ולא יודע כל מיני דברים כאלה, ואני גם לומד עניין לגאולה ומשיח, אבל אני לומד את זה הכי עקום שאפשר, כי אני לא מכיר באמת מה הרבי אומר על זה. אם אני רוצה באמת לדעת מה נכון, זה מה הרבי אומר. אז אני לומד רמב"ם, ואני לומד גמורה בסנהדרין וזה, אבל בסוף, אם אני רוצה לחיות, כמו שצריך לחיות את הרמב"ם, או צריך לחיות את הגמורה בסנהדרין, זה על ידי שאני לומד את זה בשיחות של הרבי. זאת אומרת, כמובן שיש עניין ללמוד את הרמב"ם, עם הנושא כלים שלו. יש עניין ללמוד את הגמרא, את הגמרות בכלל, ללמוד את המקורות. אבל כשאני רוצה להגיע לתוצאות, למסקנות ולחיות בעניין גאולה ומשיח, אז העיקר בסוף זה השיחות של הרבי. ובזה גופה, אם אנחנו מדברים על השיחות של הרבי בכלל, יש לנו את הליקוטי סיכס, יש לנו את ספר הסיכס, וכמובן המיימורים ואיגרס, מבחינת השיחות האחרונות בנושא הזה של לחיות משיח גופה, איך אפשר למקד את זה מבחינת הייחודיות? יש כמה דברים. יש את ליקוטי סיכס שעוסקים בסוגיות ענייניות של גאולה. סוגיות הלכתיות של גאולה, ביאור כל מיני מצוות בקשר לגאולה, ביאור כל מיני תחומים ביידישקייט בקשר לגאולה, ליבון נושאים בגדר של מושיח ובייס המקדוש ותחיית המייסים וכל הדברים האלה, זה בעיקר נמצא בליקוטי שיחות. ליקוטי סיכס גאולה ומשיח, בחמש חלקים שכבר... זה מרוכז בעיקר גאולה ומשיח, ובספר חידושים וביאורים בעניין גאולה ומשיח זה נמצא עם פיענוחים, ויש באגרות קודש בענייני גאולה ומשיח, יש כמה אגרות, אם זה אגרות תחיית המתים וכדומה, דברים שהרבי מסביר דברים, סוגיה באריכות. יש את המאמורים בענייני גאולה ומשיח. מאמורים זה עניין של חסידס, לומדים את עניין גאולה ומשיח על פי חסידס, לומדים מה המשכה של מויס המשיח ושל גן עדן ושל תחיית המייסים ומה ההבדלים ביניהם ומה בייס ראשון, בייס שני, בייס שלישי, עניינים של חסידס שזה עניין בפני עצמו, ללמוד חסידס דעת אלוקי אביך בעניין גאולה ומשיח. יש את השיחות של הדבר מנחוס. הדבר מנחוס הוא פחות העניין כמו בליקוטי סיכס ללבן נושאים בגאולה ומשיח. אחד העניינים העיקריים בדבר מנחוס זה איפה עכשיו אנחנו צריכים להתכונן לביאת משיח. אם זה כמה וכמה פעמים של השאלה של מה זה לך לכו עכשיו בעניין של הכנה לביאת המשיח, או מה זה מתנתרא עכשיו שמגיעים לביאת המשיח וכולי. יש גם את התיאור חדוש אמיתי תצא, קונדס תיאור חדוש שהוא באמת יותר סוגיה כמו ליקוטי סיכס שמתלבנת, אבל רוב העניינים זה איפה עכשיו, משפוטים נון בייס שמראה לנו איך בתוך העולם כבר רואים את זה קורה,
אז בעצם השיחות של הדבר מלכוס יותר עניינם התקופה שאנחנו נמצאים. זאת אומרת, לא כל כך ליבון ענייני גאולה ומשיח, כמו יותר המשיח והגאולה עכשיו. איפה עכשיו אנחנו חיים מיון גאולה ומשיח. וידוע מה שהרבא אמר לגבי הרבא הרייץ, הרבא אמר שבהמשך האחרון ששמעו מהרבא הרייץ, המשך בוסי לגני, אז שם יש הרבה עניינים שיש בהם הוראות, וזה לכל הפרטים, ואילו היו אנש והתמימים מדקדקים, במאמורים ששמענו, ההמשך האחרון, המאמורים של הרבא הרייץ, אז ודאי שהיו מוצאים שם את כל התשובות לכל השאלות. הרבי הזכיר שיש שם כל מיני דברים לפעמים שמופיעים בסוגריים שהם לא נראים ממש חלק מהעניין, ובעצם יש פה תשובה לשאלה שפלוני ופלוני נשאל. אנחנו כמובן נשמע מהרבי תיאור חדוש של מיתי תיצא, אבל לעת עתה הדבר מלכוס, זה השיחות האחרונות ששמענו מהרבי, וזה אנוכי מצווך היום כחדושי ממש. יש כזה וורט שאומרים, פעם היה איזו ישיבה שהגיעו לשם שלוחים, והשלוחים התוועדו ואמרו, למה שלחו שלוחים? הרי הצוות פה בישיבה הם גם כן שלוחים של הרבי, אז מה צריכים פה שלוחים? אז אחד השלוחים אמר וורט כשיוסף הצדיק היה במצרים, אז יעקב אבינו שולח את יהודו להקים ישיבה, שולח את פונוב גושנו. אז נשאלת השאלה, הרי יוסף נמצא במצרים, מכיר את מצרים, והוא גם חסיד של יעקב, הוא עדיין חי את העגלות, את העגלה הערופה שהוא למד מיעקב אבינו לפני 20 שנה, 22 שנה, אז למה הוא צריך לשלוח את יהודו שיודיע ליוסף שיפתח ישיבה? אז הוא אמר, יוסף חי את מה שהוא שמע מהרבי כשהוא היה בחור, לפני 22 שנה, אבל מאז כבר עבר הרבה, ויש את הדברים שהרבי מדבר עכשיו, וזהו שלח את יהודו. אז זה וורט ככה על העניין של דווקא מה ששומעים עכשיו, אז זה החביבות המיוחדת של לימוד דבר מלכוס. אז בעצם אם אנחנו מבינים ככה לסיכום התוכנית, אנחנו מבינים עד כמה חשוב דווקא לימוד עניין גאולה ומשיח, ואם זה בלימוד בכלל, לימוד של התורה של הרבי בפרט, לימוד השיחות האחרונות, רק טיפה לחדד יותר לסיכום את העניין של הלימוד דווקא, בתור היותנו תמימים, בכלל חבדניקים של חוכמה בן הדת, בפרט תמימים שעניינם הוא לימוד התורה, להבין דווקא למה הלימוד, אם אני בתור תומים בישיבה שיושב ועוסק בעניינים אחרים ובענייני משיח, וללא הלימוד, מה חסר לי? עד כמה חסר לי משהו בעיקר? יש כזה עניין שכל בעל מקצוע, הוא רואה את הדברים לפי המקצוע שלו. לדוגמה, אם ניקח בתחום של יידישקייט, מגיע בן אדם שהוא משגיח כשרות, הוא מגיע למקום, מה הוא רואה מיד? איך המטבח פה בנוי טוב, לא בנוי טוב, יש הפרדה טובה בין בשר לחלב, אין הפרדה בין בשר לחלב. יש אחד שהוא מומחה למזוזות, כל מקום שהוא מגיע, מיד הוא מסתכל על הפתחים. הוא רואה, הפתחים פה זה, המזוזה במקום, לא במקום, צריך מהם זה בצד השני, זה המומחיות שלו, זה מה שהוא למד, את זה הוא חי. להבדיל, זה גם בעניינים של העולם, סנדלר הולך, רואה נעליים, וארכיטקט הולך, רואה מבנים, כל אחד, מה שהוא חי, זה מה שהוא רואה. היה פעם הרב אלעזר קניג התוועד באיזה מקום עם צרפתים, והוא אמר להם דיבר איתם על צרפת, כל השיחה של וישב, דיבר בחיות רבה על העניין של צורפס. אז אחד הצרפתים שאמר לו, כנראה הרב לא קורא עיתונים, הוא לא יודע מה קורה בצרפת. אז הוא אמר לו, כנראה אתה לא לומד דבר מלכוס, אתה לא יודע מה קורה בצרפת. זאת אומרת, השאלה, מאיפה היסודות שלנו? אז אם אנחנו חיים בעולם, ואנחנו רוצים לחיות בעולם של גאולה, עולם שאנחנו נראה כל הזמן איך הדברים הם קשורים למשיח, איך הדברים מובילים למשיח, כאשר לומדים שיחות של גאולה ומשיח, ודווקא זה בעיקר הדבר מלכוס פועל את העניין הזה, של לראות איך בכל דבר עכשיו אפשר לראות גאולה. כמו שהרבי התבטא בפרשס מיקץ, בתשנ"א, שהרבי אמר שיהודי שומע מיקץ, מיד אומר, מיקץ זה קשור לקץ הגולוס, קץ היומים, קץ היומין, ראיתי מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, עניין של גאולה, או שחסידים אומרים שאחרי מיקץ מגיע ויחי, שמיד שהוא שומע ויחי, אומר, ויחי, יחי אדוננו. אז זה עניין שכשחיים משיח, אז בכל דבר שקורה, אז רואים משיח. יש עוד משהו שכתוב, עבדה האמונה נחרטה מפיהם, שכשלא מדברים על ענייני האמונה, לאט לאט האמונה נחלשת. הביטוי ההפוך של זה האמנתי כי אדבר, שבזכות שאני מדבר את העניינים של האמונה, זה מעצים את העניינים של האמונה. יש ביטוי של אדמו"ר האמצעי שהוא אומר שחסידים תמיד צריכים לנסוע לרבה,
ואומר שרואים שיש כאלה שנסעו היו נוסעים באופן קבוע והפסיקו לנסוע, ונראית החלישות בהם. ואומר, מה לכאורה, הרי יש אצלהם את הקסובים, והם יכולים ללמוד משם קסידס והכל, אז למה יש בהם חלישות? כי חסר אצלם את האור, אור פני מלך, אין להם את האור פני מלך. אנחנו יכולים, הרבה דברים שיהיו מוסכמים אצלנו, הרב הוא מלך המושיח, הרב חי וקיים, הרב הולך לגאול אותנו, דור אחרון לגלות, דור ראשון לגאולה, הכל זה מושיח, אבל אם אנחנו לא נלמד כל הזמן עניין לגאולה ומושיח, זה יכול להתחיל להתייבש. זה יכול להיות כן מוסכמות, אנחנו מאמינים בהם, מקובל עלינו, אבל אנחנו לא חיים את זה. אם אנחנו רוצים לחיות, אנחנו צריכים כל הזמן ללמוד. בזה גוף מעניין לסיום, כשטוני שומע עכשיו את התוכנית, רוצים פשוט לגשת לעניין המושיח, בנוסף למבצעים של אטו, י' שבט, י' א' ניסן, ויש מלא מבצעים, חוברות מעניינות, בתור לימוד עקבי, פרויקט, איך אתה יכול לכוון אותנו כתמימים, לקחת פרויקט בעניין הגאולה ומושיח, ממה להתחיל, מתי ללמוד, כמה זמן להעניק לזה ביום, מה הסדר? יש ספרים שמלוקט בהם ענייני גאולה ומשיח בצורה של ליקוט של עניינים, כמו ספר שערי גאולה, שתי כרכים, כן, שזה כבר יצא בתשנ"א, אז שהרבי דיבר על לימוד ענייני גאולה ומשיח, זה בעצם אפשר להגיד הספר הראשון בענייני גאולה ומשיח שיצא ככה, זה היה שערי גאולה, ששם מלוקט הרבה עניינים יסודיים בענייני גאולה ומשיח. הרבה מהדברים האלה נמצאים בצורה מושלמת יותר, לשיחות שלמות של הרבי, בחידושים וביורים בעניין גאולה ומשיח. אחד הדרכים שעוזרים הרבה פעמים לדרך הלימוד זה שמחברים את זה עם פרשת השבוע, שבחור יודע שכל שבוע הוא צריך לסיים לפחות שיחה אחת בליקוטי שיחס בעניין גאולה ומשיח. אז נכון, בליקוטי שיחס גאולה ומשיח זה לא עקבי לפי סדר עניינים, דווקא זה לפי פרשות, אבל ככה צוברים עוד ועוד נושאים. וכמובן לימוד הדבר מלכוס השבועי, שזה לא רק שזה לפי פרשת השבוע, זה גם מתקדם בשלב זה שלב, והרבה פעמים דבר מלכוסים ובסוג של המשך אחד לשני בנושאים בגאולה ומשיח. בעצם אם כבר לומדים, הרב אומר, אם כבר לומדים ליקוטי שיחס, אז להעניק לפחות שיחה אחת בשבוע לליקוטי שיחס גאולה ומשיח, ואז שהדברים ככה ירדו לשכל יותר, בנוסף ללימוד של הדבר מלכוס. כן. אז יש כוח גדול הרב סגל לסיום, אתם רוצים לשמוע מה הדרישה העכשווית, איך פועלים אותה? בעצם הרבי הרש"ב אמר שיש חרפו אויבךו השם ויש חרפו יקבץ משיחךו, שתומכת תמים נועדה לנצח את אלה אשר חרפו אויבךו השם אשר חרפו יקבץ משיחךו. הוא אמר שהדור הראשון זה כאלה שמחרפים את השם, זה הדור של המשכילים, והדור הבא זה יהיה אנשים ששומרים תורה ומצוות אבל שהם עושים לועגים לעניין של מושיח. והרבי אומר בדבר מלכוס שאנחנו כבר אוחזים בשלב של אחרי חרפו יקבץ משיחךו, אנחנו אוחזים בשלב של ברוך השם לעולם אמן ואמן, זה סיום הפסוקים שם שלפני פרק צדיק, אז אם אלה כבר זה ברוך השם לעולם אמן ואמן. מה זה ברוך השם לעולם אמן ואמן? זה להביא את הגאולה בפועל ממש. אין מנגדים, פעם היה צריך להילחם במנגדים על תורה ומצוות, אחר כך היה צריך להילחם במנגדים על משיח, היום אין מנגדים, אבל מה יש? את הצורך להביא את הגאולה בפועל ממש. איך מביאים את הגאולה? איך ברוך השם לעולם, איך מגלים אלוקות בעולם? על ידי לימוד עניין הגאולה ומשיח. יש כוח גדול הרב סגל, בעזרת השם שבזכות לתוכנית הזאת נתעורר יותר ויותר בלימוד ונזכה להתגלות של הרב שליטה מלך המשיח תכף ומיד. אמן. אוזניים לשמוע, תוכניות השמה לתלמידי התמימים מבית אטו אוילומי. לתוכניות נוספות חייגו כוכבית 6358. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לאוילום ועד.